ברגע שעם ישראל לובש מלוכה, יש מלכות, יש להכריז הרוף על המלאק. ברגע שעם ישראל מבין את התפקיד שלו, לא רק סק ואפר. נכון, יש צד שהקדוש ברוך הוא מוכר את זכר המלאק, כי מכור ימחר את זכר המלאק, אבל יש גם צד של משהו מעשי. ובאמת אנחנו רואים את זה במלחמת המלאק הראשונה. אומר משה רבנו לישוע, בחר לנו אנשים וצא ילחם בעמלק. מחר אני ניצב על ראש הגבעה ומטה אלוהים בידי. משה רבנו מתפלל מצד אחד, זה הצד הרוחני, ויהושע בן נון נלחם בצד המעשי. השילוב הזה של מלחמה מצד אחד עם תפילה מצד שני הוא השילוב המנצח. לכן על הפסוק בחר לנו אנשים אומר רש"י, גיבורים וירחת. מה זה גיבורים וירחת? השילוב המנצח. גם תפילה וגם גיבורים. זה השילוב שמנצח. לכן על יהושע בן נון נאמר, איש אשר רוח בו. למה יעקב כשמברך את מנשה ואפרים, הוא שם את ימינו על ראש אפרים, אומר כי עתיד לצאת ממנו יהושע בן נון, שהוא מלמד את ישראל תורה וכובש את ארץ ישראל. גם הצד המעשי וגם הצד הרוחני. וזה מה שאנחנו רואים כאן, ומזה צומחת לעם ישראל ישועה גדולה. מה שלא צפוי להיות בדרך כלל בגלות, פחד אמור להיות בגלות, מתהפך הפחד כולו, הופך להיות עוצמה גדולה. התוצאה, כמה פעמים כתוב במגילה כי נפל פחד היהודים עליהם? ספרתי, אתם מוזמנים גם לספור. כתוב 3 פעמים. פעם אחת כתוב שליהודים הייתה שמחה, מרדכי לובש את בגדי המלך, שמחה. ליהודים הייתה שמחה, מקום השם הדבר ולתו מגיע שמחה וששון ליהודים. ורבים מהארץ מתייעדים כי נפל פחד היהודים עליהם, זה אחד. אחר כך כשנקלו היהודים בעריהם בכל מדינות המלך, מתארגנים למלחמה, לשלוח יד מבקשי רעתם, הם לא רק מגינים על עצמם. הם לא אומרים, טוב, אני אעשה מלחמת מגן. לא! מלחמת התקפה, לשלוח יד מבקשי נפשם. ואיש לא עמד לפניהם כי נפל פחדם על כל העמים. בפעם השלישית כתוב, וכל שרי המדינות והחשדרפנים והפחות, ועושה המלאכה של המלך, מנסים את היהודים כי נפל פחד מרדכי עליהם. אז גם נופל פחד מרדכי על כל העמים, גם בגלל שעם ישראל מתארגן, גם בגלל גדלות מרדכי, וגם בגלל השמחה של היהודים. השמחה של היהודים היא מפילה פחד על הגויים. הם לא אוהבים לראות אותנו ככה.